על חוק העמותות, אני אסביר לצופים שלנו, חוק שיוזמת אריאל קנר מהליכוד, והייתה לו, יש לו תמיכה רחבה בימין, שברגע שמדינה, ישות מדינית זרה, תורמת לארגון, לוקחים לה הרבה יותר מס, בעצם הופכים את התרומה לכמעט לא אפשרית, ואתם מאוד מאוד תומכים בזה, בתור ארגון שמקבל כספים, אבל לא מישות מדינית זרה. אני רוצה להראות לך, אפרופו אלימות, תראה את האלימות של השגרירים בישראל, תראה רצף ציוצים של שגרירים, שהם כנראה לא ממפגיני קפלן. אבל תתן לי אחרי זה להגיד, שגרירים, תראה, שגריר רולנד, שגריר גרמניה, שגריר שוודיה, שגריר ספרד, אז אולי זה לא רק השמאלנים המניאקים בישראל, אלא העולם כולו לא אוהב את היוזמה הזאת. אבל באופן כללי, מדינת ישראל סובלת ממעורבות ממשלתית זרה, שאין לה אח ורע בעולם, זאת עובדה. כתבתי על זה ספר, אפילו הבאת לך מתנה. עשינו גם פה ניסה, אגב, השוואות, בוקינה פאסו, כן, מדינות עולם שלישי, מעורבים בהם, פחות, מעורבות בהן פחות, מדינות זרות וישויות מדיניות זרות, מאשר פה גם באחוזים וגם בכסף. אז תסביר לי שנייה מתן. והנה הוכחה לכך, שתראה, מי שהוריד, מי שהסיר מסדר היום של הממשלת ישראל, ממשלה נבחרת, מדינה עצמאית, okay. מסדר היום של ועדת שרים, זאת ממשלת גרמניה. תסביר לי למה לקבל תרומה ממשלת גרמניה שרוצה לקדם זכויות אדם, זה פסול רע שלילי, ועל ידי מיליארדר אקסצנטרי שחי אולי בטקסס ואין לו שום קשר לפה, חוץ מאיזה הזיות משיחיות, זה בעיניכם בסדר. תסביר לי את ההבדל. בוא נהיה קשה. למה קהלת יכולים לקבל כסף וזה לא ימוסה, והמוקד להגנת הפרט לא? בוא נהיה קשה לשאלה שלך. לא, אל תקשה, תעני. למה הקרן לישראל חדשה, למה אנחנו לא חושבים שצריך למסוד את הכסף שהיא מעבירה פה לארגונים, וגם הקרן החדשה היא ארגון חברתי זר, זה תאגיד אמריקאי שרשום פה כחברה זרה. למה? כי לקרן לישראל חדשה אין צבא, והיא לא חלק מהאיחוד האירופי. אתה יכול לענות לשאלה? אני עונה לך. לא, אתה לא עונה. אבל אני עונה לך ממש טוב. למה המיליארדר שתורם לאם תרצו זה בסדר? כי אין לו צבא. הוא לא חלק מכוחות נאטו. אין מיליוני אזרחים. מה זאת אומרת, גרמניה מאיימת לנו בפלישה של נאטו? מה אתה מדבר? גרמניה היא מדינה ידידותית לישראל. שמודדת זכויות אדם בכל העולם, בטורקיה, ברוסיה ובישראל ובכל מקום. והיא רוצה לעודד פה זכויות אדם. אתה אומר, עדיף שג'פרי יאס או כל מיליארדר כזה יתרום לישראל שאין לו שום קשר וישפיע פה על המדיניות, יעשה רפורמה משפטית, מהפכה משפטית, הכל, למרות שאין לו שום קשר למדינה הזאת, היא מדינה ידידותית. הוא לא מסוגל להכניס את מדינת ישראל למשבר בינלאומי, כמו עכשיו ונשיא צרפת לצורך העניין, שיכול להטיל פה גם אמברגו. יש צרפת יטיל אמברגו? לא, לצורך העניין, האיחוד האירופי, הוא מתנגד להתיישבות יהודית ביהודה ושומרון. זכותו, זכותו של האיחוד האירופי להתנגד להתיישבות יהודית. עכשיו, הוא יכול לבוא למקביליו, ראש הממשלה, דיפלומטים, ולנסות לשכנע אותם. זה לא מקובל שהאיחוד האירופי מפעיל פה ארגוני תעמולה כדי להכפיש את אזרחי ישראל. במילה, למה נתניהו יורד מזה? האם יש הסבר מלשכתו? זה לתמיד? הדברים שאני משוחחת איתם בלשכת ראש הממשלה כבר בערב החג אמרו לנו, זה הולך לכיוון של לרדת מסדר היום. הלחץ היה כבד מדי. ואם זאת צריך שנייה לתווך בין שני הקצוות שהיו כאן, יש מעורבות מאוד מאוד משמעותית של מדינות זרות, בדגש על מדינות אירופאיות ושל האיחוד האירופי, שמטרידה את ישראל ומקדמת גם מהלכים שמנוגדים למדיניות הישראלית, ויש מי שרואים בה אפילו חתרנות.